שלום לצבע הצהוב, כתבה ריקי זקן. שלום, שלום לצבע הצהוב. הנה שמש צהובה במרום, אמרו לשמש שלום. הנה בננה צהובה, הבננה שמחה היום, אמרו לבננה שלום. הנה אננס טוב, אננס צהוב. לימון צהוב, ראו, שלום ללימון, אמרו. דבורה צהובה, על פרח בשדה, מצאה מקום, אמרו לדבורה, שלום. דבש צהוב, דבורה מייצרת, בכוורת. הנה חיוך צהוב וטוב, אומר שלום שלום לצבע הצהוב.